אני מטריד אותי, וניסיתי לכתוב שירים על המקום שלי. אני בא מבאר שבע, כפי שאתם מבינים זה יקום אחר ביחס לכאן, ולפני הרבה הרבה שנים התחלתי בדברים אלטרנטיביים כמו אלטרנטיב, ואיכשהו התגלגלתי להיות יותר מיינסטרים, וקורה. ואז התחלתי להופיע, ואנשים התחילו לשאול אותי שאלות לגבי השירים שלי, ולמה אתה לא שר על באר שבע וכולי וכולי. והיה לי תחושה שאני רוצה לשיר על באר שבע, אבל לא ידעתי איך, כאילו, היה לי שפה לכתוב על באר שבע, כי כל מה שהכרתי זה בתחנה בבאר שבע, עמד קטר, אתם יודעים, בא למות בבאר שבע, יופי, אחלה דבר. וכל הזמן חיפשתי לכתוב שירים על באר שבע, אז כתבתי שירים על ערים מדומיינות, ואיכשהו השיר שלי על באר שבע התחיל מזה שהיה לי דייט. כאילו, ניסיתי לכתוב כל מיני שירים, וזה מה שיצא, זה בתכלס סוג של פרסומות לעירייה, וזה לא ככה עבד. אז יצא שהיה לי שיר, היה לי דייט, ובאותה תקופה דייטים זה היה כמו שהיה דייטים אז, הכרתי בחורה, מה שנקרא, והכרתי אותה באינטרנט, וזה היה תחילת האינטרנט, אז הכרתי אותה ב-ICQ, כמו שאתם זוכרים, וכאלה. אז בדיוק, יש פה אנשים בטח שתכנתו את הג'ינגל הזה. בכל מקרה, כשהכרתי את הבחורה הזאת ב-ICQ, אז כאילו פגשתי אותה, אתם יודעים, ICQ זה פרח מהבהב, זה לא פייסבוק שאתה יכול לחקור את הבן אדם, לעשות לו הצלבה שורשים גניאולוגית עד אדם קדמון, ובקיצור, ולדעת כמה חברים שותפים יש לכם בשביל גודל הפדיחה, מה שנקרא. אבל בגדול, מה שהיה מדליק זה שכאילו ממש דיברנו, והיה ממש אחלה זרימה והכל היה טוב, ובאיזשהו שלב אמרתי, וואי, היא ממש מדליקה, עד 2 בלילה, חשבתי שאני כבר לגמרי מאוהב בה, עד 3 לפנות בוקר, ממש קיוויתי שהיא לא גבר. אז אמרתי באיזשהו שלב, בארבע לפנות בוקר, יאללה, בואי ניפגש, כן, אתם יודעים, באיזשהו שלב צריך להגיע גם לצאת מהמחשב החוצה למסכים, כן. וכשאמרתי לה, בואי ניפגש, היא אמרה, אוקיי, אז תגיד מאיפה אתה? ואמרתי, אני מבאר שבע, וכזה גאווה, ואז היא כתבה לי, אוי ויש לנו בעיה. ואני ישר חשבתי, צפונבונית מפרדס חנה, וכזאתי שעפה על עצמה, והתחלתי להגיד מה יותר טוב פרדס חנה, מה זה, האמת שזה היה תל אביב, אבל לא משנה. ובגדול היא אמרה לי, לא, זאת לא הבעיה, הבעיה היא שאני מירוחם. אז כתבתי, אוי ויש לנו בעיה כפול 8. יש דבר אחד שגורם לבאר שבעים להרגיש טוב עם עצמם, זה ירוחם. אני לא יודע איך היחסים פה פרדס חנה, כרכור וכאלה וגבעת עדה או whatever, אבל באר שבעים וירוחם זה עסק מורכב, הם שם, אנחנו כאן. בכל מקרה, אמרתי בסדר, בכל זאת היא התקשרה, הייתה נחמדה והכל היה טוב ויפה, אז אני אסע אליה לפגוש אותה, להכיר אותה, וקבענו להיפגש באותו ערב, אחרי שבקושי ישנתי, שאלתי אותה לקראת הערב שיצאתי, אז איך אני אזהה אותך? אז היא אמרה לי, אני אצא החוצה. אמרתי, אוקיי. אז נסעתי לירוחם מתוך מחשבה של לפגוש בחורה שיצאה החוצה, הייתי בטוח שזה לא יעבוד. איך שהגעתי ישר, ידעתי שזאתי, שאלו אותי איך, כי ידעה נראית שמחכה למשהו. כל השאר, פחות. נסעתי בחורה ראשית, פשוט אמרתי, זאת את, נכון? מה זה? השאר, לא, השאר לא היסטוריה, חמודה חכי, כי את לא נולדת ממנה. זה בסדר. בשבילך זה היסטוריה פרה-היסטורית, אתה מדבר על העניין הזה, את יש לך עוד איזה... קיצור, אני מגיע עכשיו ואני אומר לה, אוקיי, סבבה, נפגשנו שלום, שלום, ואז יש את השאלה המסובכת, לאן אתה יוצא לדייט בירוחם, כי... לאן יוצאים? עכשיו יש לך חומוסייה אחת, כאילו, אבל אז אפילו זה לא היה, אבל בכל מקרה, מה, שווארמה, תצא לעשות דייט ראשון? יש בזה היגיון מסוים, חושבים על אורח החיים הישראלי, אבל באותו ערב זה נראה לא מתאים. עכשיו אתה יודע, לאן אתה רוצה לצאת? אולי נלך לאגם, הצעתי, ואז היא אמרה לי משהו שבדיעבד, הסביר לי שיש דבר כזה שנקרא תרבות ירוחמית, והיא אמרה, בחור צעיר, אתה לא מכאן, אבל אני לא עושה אגם בדייט ראשון. שזה ילמד אתכם משהו על ירוחמים וירוחמיות. אמרתי, אוקיי, בסדר, הבנתי, הבנתי. אז לאן הולכים? אז היא אמרה לי, לעיר הגדולה, ואמרתי, ואני בא מבאר שבע, ואמרה לי, לא, דימונה. אני כמוכם נקראתי מצחוק, אמרתי לי, עצמי, בואי, איזה פרובינציונלית הדבר הזה, מה זאת אומרת, דימונה עיר הגדולה? היא אמרה לי, כן, יאללה, בוא נלך לעיר הגדולה. ואמרתי לה, מה דימונה ועיר גדולה, איך זה קשור? אז היא אמרה לי, תקשיב, לקחה אותי מאחורי הבית שלה, אמרה לי, אתה רואה את האורות הרחוקים שם בקצה? אמרה לי, כמובן, כן? אמרתי, זה דימונה. אמרתי, 9 קילומטר, קחי מונית, 5 שקל, סי. אמרה לי, אני חולמת כל לילה להגיע לשם. צחקתי, אמרתי, פרובינציאלית, בכל זאת מירוחם, אבל כל הדרך חזרה הביתה, כל הדרך חזרה הביתה. חשבתי על העניין הזה של להגיע לשם, ואיך אנחנו רואים את עצמנו דרך העיניים של מישהו שהוא לא אנחנו, אלא מישהו שהוא מבחוץ,
וכשהתחלתי להתקרב לבאר שבע, השיר הזה נכתב, והוא שיר בדיוק על הדבר הזה שנקרא אמצע החיים. כשהדרך לירוחם חסרת כל רחמים, כשדימונה לך קורצת כיהלומים מזויפים, כשכל מה שמחכה לך שם זה כיסות וחיתולים, חתולים בהתחלה, כיסות וחתולים, אז תדעי שהגעת אל ימיה כמעט בשיר של אמצע החיים. אז היה לי עוד דייט, ולא הייתה, כי כולם שואלים אותי מי זאת, מי זאת, אני אומר, לא יודע, נסע לחול. ובכל מקרה, הדייט הבא היה כבר יותר קרוב לפה. אז אמרתי לעצמי, שבנימין נמית נמנמת בימים בינוניים, כשפרדס חנה מתפרדסת אל החיים הכמעט נכונים. זה נבואה, זה מ-2002 לדעתי, כשכל מה שמחכה לך שם זה כוסות שנקלט באיחור את פינת השיר של אמצע החיים. זה לא שיר טוב לחיות בו, אבל זה לא שיש לך ברירה, כי גם אם תיבדי בכל כוחך מהשיר הזה אין שום דרך חזרה. שיר על באר שבע, אבל באר שבע עוד לא הופיע בשיר הזה, והסיבה של באר שבע לא הופיע בשיר הזה, כי בסוף כל דייט אתם יודעים מה קוראים, מה קורה יותר נכון, לא מה קוראים, קוראים וואטסאפים, אבל היום חוזרים לבאר שבע, ואז נכתב השיר הראשון על באר שבע, והוא הולך ככה. כשהדרך לבאר שבע רק מזכירה לך שיש חיים אחרים, כשהערב שוב נופל כבד כמו כבשה מהקומה הרביעית, כשכל מה שמחכה לך שם זה כביסות וסיבוכים, אז תדעי שנקלט אל ימיה כמעט בשיר של אמצע החיים, אז תדעי שנוחמת ולו במעט בשיר של אמצע החיים. עוד פעם, שיר של אמצע החיים, בשיר של אמצע החיים. If you close the door, the night could last forever, leave the wine glass out, say hello to never, all the people are dancing and בדרך הנדיב, I wish it could happen to me. אם הייתי בא עם להקה אולי, אבל if you close the door, עדיין נהיה באמצע החיים, או לא, עדיין נהיה באמצע החיים, כן, עדיין נהיה בפסטיבל הנדיב.